חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל, ובסרטון הזה אנחנו הולכים לבנות מדף עגול מגבס. בעצם באותו שיטה ניתן לבנות כל אלמנט עגול בגבס, אם זה אלמנט עגול פנימי או אלמנט עגול חיצוני כמו מדף הזה, ואנחנו מתחילים. בהתחלה אנחנו צריכים ליצור סוג של ציר על מנת לסרטט את המעגל על הגבס. אני משתמש בחתיכת פרופיל 5. אני קדחתי שתי חורים במרחק שאני צריך, נניח יש לי מרחק של חצי מטר. עכשיו אני צריך לקחת חתיכת לוח גבס, לסרטט קו ישר. הקו ישר הזה יהיה לי קו התייחסות, אליו אני מחבר את הציר שהכנתי מראש עם חור ועם רדיוס המתאים. עכשיו אני מכניס עיפרון לתוך החור בפרופיל, ובעצם אני מסרטט קו. אתם רואים, אני מסרטט מעגל על הגבס באמצעות פרופיל ועיפרון. עכשיו בעצם אני לא צריך את כל הגודל הזה, ומקצה המעגל אני לוקח 30 סנטימטר. זה מדף צף מגבס, ובעצם הוא יהיה 30 סנטימטר. כל מדף צף אני משתדל לא לעשות יותר מ-30 סנטימטר. אז עכשיו אני מחבר את שתי הסימנים שסימנתי מראש, ועכשיו ניתן לראות שיש לי את השטח המדף. כאן אני מסמן את השטח המדף. כל השטח המקווקו זה בעצם שטח המדף העתידי. עכשיו כבר מכאן, מהסרטוט הזה, אני יכול לקחת מידה למסלול שהתחבר לקיר. אני לוקח חתיכת מסלול 5, מסמן. תמיד אני עושה שתי מידות, אחד זה לחיתוך ראשוני ושנייה זה לחיתוך סופי, כי בהתחלה קשה לחתוך את זה יפה וישר, אז תמיד בחיתוך הסופי אני קצת מנקה את הפרופיל ככה. עכשיו אני מכין דיבלים, זה דיבל אדום דיבל 7 עם בורג סיבית ושייבה. מכין הכל מראש שיהיה לי מוכן. אני קונה את זה בקופסאות של 100 יחידות. ועכשיו אני מסרטט קו ישר לקו הזה. בעצם אחר כך אני אחבר את המסילה. עכשיו אני מחבר מסילה לקיר, משתמש במקדחה, שזה קדיחה משולבת עם דפיקה. מחבר מסילה עם דיבלים. עכשיו ניתן לוודא שמסילה ישרה לפי הפלס, כי זה מחובר כרגע רק עם בורג אחד ואפשר להזיז אותה. ועכשיו עושה קדיחה נוספת. חשוב לוודא שבמקום איפה שאתם קודחים לא עובר חשמל, אינסטלציה וכולי. ומחבר שני דיבלים נוספים. חשוב שדיבל יתפס כמו שצריך בבלוק או בבטון. ועכשיו אני צריך לקחת שתי פרופילים ולחתוך אותם. הם ישמשו לי
בתור פרופילים זמניים כאלה בשביל להחזיק את הגבס. עכשיו קשה לי להסביר למה את זה, אבל אחר כך אתם תבינו. כי אחר כך אני אצטרך לחבר גבס למסילה, ועל מנת שהגבס הזה לא ייפול, יהיו לי שתי פרופילים זמניים שיחזיקו אותו, כי אחר כך אני אצטרך לחתוך אותו בדיוק בסימן העגול איפה שסימנתי. אז לכן פרופילים האלה ישמשו לי כהחזקה ראשונית, ובעצם אני גם אשאיר אותם בפנים בתוך המדף אחר כך. אין לי בשביל מה להוציא אותם. שני פרופילים, מכניס, מקבע עם מחבר פרופילים. יש לי סרטון נפרד על מחבר פרופילים, אפשר לראות את הסרטון הזה בערוץ שלי. ועכשיו בעצם אני רוצה להוריד כל הגבס המיותר שלא קשור למדף, ולהשאיר רק את הגבס של המדף בלבד. גם מהצד יש לי כאן שתי עודפים, אותם אני מוריד גם. ועכשיו אני מחבר את הגבס הזה למסילה ולפרופילים שחיברתי מראש. ועכשיו באמצעות חוט אני רוצה לקחת מידה של המסלול ההיקפי. פשוט אנחנו מבינים שזה לא אותו מידה כמו למסלול שהתחבר לקיר, זה יהיה מסלול יותר ארוך, הוא פשוט הולך בצורה מעוגלת, ואני לוקח חוט, מצמיד אותו לסימן שלי שסימנתי מראש, ועכשיו סימנתי את החוט עם טוש, ועכשיו אני יודע מה האורך של המסילה שאני צריך לחתוך. אם יש לכם הצעות משלכם, טיפים משלכם, איך אפשר לעשות את זה, תכתבו לי בתגובות מתחת לוידאו. חותך את המסילה, ועכשיו אני צריך לקחת טוש ולסמן כף כל 4 סנטימטר. אני עושה את זה כל 4 סנטימטר, וזה בעצם מספק אותי. אני עושה סימן כל 4 סנטימטר, תכף אתם תבינו בשביל מה. ועכשיו אני לוקח מספרי ברזל ועושה חיתוך בכל סימן שסימנתי. אני עושה את זה בשביל שהמסלול הזה יוכל להתעגל. עכשיו אי אפשר לעגל אותו, אבל כאשר אנחנו נעשה חיתוך כל 4 סנטימטר בכל צד של המסלול, אנחנו נוכל לעגל אותו. יש מסלולים מיוחדים כבר שחותכים אותם במפעל שאפשר לקנות, אבל כאן אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שאין לנו כזה מסלול ואנחנו מכינים אותו לבד. כנ"ל בצד השני אני עושה אותו סימנים. תשימו לב, מאוד חשוב שסימנים בצד השני של המסלול יהיו באותו מקום בדיוק, שיהיה חתך מול חתך בדיוק באותו מקום, אחרת פרופיל לא יתעגל. אז עכשיו אתם רואים, הוא יכול להתעגל פנימה, הוא יכול להתעגל החוצה, ובצורה כזאת אני יכול לייצר אלמנט עגול. זה לא חייב להיות מדף, זה יכול להיות כל דבר, נישה, איזשהו פתח מדלת עגול, משהו, כל דבר זה יכול להיות, עמוד. ועכשיו את המסלול הזה אני מכניס אותו לתוך המסילה שמחוברת לקיר, ואני כבר משתדל
שהמסלול יישב על הסימן העגול שסימנתי מראש. אנחנו רואים שמסלול מקבל צורה בקלות. עכשיו מקבע מסלול בקצה עם מחבר פרופילים. כאן חשוב לשמור שמסלול יישאר על הסימן, שלא יצא החוצה, הוא לא ייכנס פנימה, שישאר בדיוק באותו מקום. עכשיו אני קודח חורים בגבס, זה רק בשביל שיעזרו לי לזהות איפה מסלול נמצא, כי אני הולך לחבר ברגים מצד השני, ואז לפי החורים אני יודע איפה המסלול נמצא, כי אני צריך לפגוע במסלול. ועכשיו אני מחבר ברגים. דרך הגבס אני מחבר ברגים, ברגים עוברים גבס ומתחברים למסלול. זה ברגים 2.5 סנטימטר. בורג עובר גבס, מתחבר לתוך המסלול ומקבע אותו. ומסלול לא יזוז יותר. תשימו לב שממש חשוב לשמור שמסלול יישאר על הקו שאנחנו סימנו בתחילת הסרטון עם חתיכת פרופיל ועיפרון. אני תמיד מסתכל שמסלול נמצא על הקו, מחזיק אותו עם היד ומקבע אותו עם בורג. עכשיו מסלול מחובר לגבס והוא לא יזוז יותר. אנחנו רואים שיש לנו צורה עגולה מושלמת. אנחנו צריכים לשאוף לזה, שזה יהיה עגול לפי הסימן כמו שעשינו. כאן ניתן לקפל את המסלול, החלק הבולט. ועכשיו צריך לקחת מסור לגבס ולהוריד את העודף של הגבס שיש לנו. תשימו לב, עכשיו הקונסטרוקציה עדיין חלשה ומדף קצת זז, זה לא יקרה בתוצאה סופית. בינתיים חשוב להחזיק עם היד מדף שלא יזוז יותר מדי ולהוריד את השאריות של גבס. אחר כך אם יש לנו גבס קצת בולט, אנחנו לוקחים שופין ובאמצעות שופין אנחנו מורידים את השאריות של גבס. ועכשיו יש משהו חשוב, אנחנו צריכים להוסיף שתי פרופילים נוספים שכבר ייכנסו לתוך שתי המסילות, גם למסילה שמחוברת לקיר וגם למסילה העגולה. זה בעצם פרופיל שכבר יחזיק לנו את המדף, יש לו תפקיד ממש של להחזיק את המדף, לתת לו חוזק נוסף. שימו לב שהחלק של הפרופיל שנכנס לתוך המסלול העגול הוא גם חתוך בצורה מעוגלת, שייכנס באופן מלא ויצמד באופן מלא, הוא חתוך בצורה מעוגלת. אם לא הספקתם לראות, תראו את זה בפרופיל השני. ועכשיו תופס בורג כמובן, מחבר אותו באמצעות בורג גם. אתם רואים, אני חותך אותו לא ישר, הוא קצת מעוגל. הוא טיפה מעוגל בשביל שייכנס כמו שצריך ויהיה צמוד עד הסוף, שיהיה צמוד לכל החלק של המסלול. לא רק בנקודה אחת, אלא בכל הנקודות.
אוקיי, הכנסנו את הפרופיל השני, מחברים הכל באמצעות מחבר פרופילים. ועכשיו מחברים את הגביס מצד שני של המדף, כנ"ל באמצעות ברגים 2.5. כאן סרטטתי קו מראש ואני יודע איפה מסלול נמצא, ככה שיהיה לי קל לפגוע במסלול במהלך החיבור ברגים. וכנ"ל גביס הזה אני מוציא עם המסור גביס, מדף כבר זז הרבה פחות. וחשוב גם לחבר את הברגים בפרופילים שנמצאים בתוך המדף. עכשיו כל הגבסים חתוכים, ומה שצריך לעשות זה לחבר גביס האחרון, ובעצם זה חלק הכי מאתגר, כי אנחנו צריכים לכופף את הגביס, לעגל אותו. השיטה הראשונה זה באמצעות גביס 12 מילימטר. זה גביס 12 מילימטר שעשינו איתו את כל העבודה, והשיטה הזאת היא קצת מסובכת אבל אפשרית. אנחנו צריכים להרטיף את הגביס עם מים, ממש לקחת בשפע, להרטיף גביס עם מים. לשיטה הזאת יש יתרון וחיסרון. היתרון שהיא זמינה, וחיסרון שזה לוקח הרבה זמן. אנחנו מניחים את הגביס בצורה כזאת ומשאירים אותו ליום שלם, והוא בעצם מתכופף לבד. שימו לב לא ללחוץ על הגביס, לא להניח דברים כבדים באמצע, כי גביס יישבר. הכי חשוב שהוא יתכופף לבד. ועכשיו, אחרי שגביס מתייבש, אני מוסיף עוד מים, גביס עוד פעם מתחטף, והוא מתכופף בעצם, ולזה צריך זמן, זה יכול לקחת יום שלם. אבל השיטה הזאת עובדת. גם כאשר גביס לא יתכופף עד הסוף, פשוט אחר כך לוקחים אותו ולאט לאט מחברים אותו עם הברגים, לוחצים בעדינות, והוא מקבל צורה של המדף. שיטה שנייה יותר פשוטה, אנחנו לוקחים גביס 6 מילימטר. בעצם גביס 6 מילימטר לא צריך לעשות שום מניפולציות עם מים, הוא מתעגל לבד. פשוט לוקחים חתיכה של גביס 6 מילימטר, חותכים אותה ואפשר לחבר אותה ישירות ככה. בלי הרטבה, בלי שום דבר. כמובן צריך לעשות את זה לאט לאט, בזהירות. לא ללחוץ חזק על הגביס, לא להיות אגרסיבי. אבל גביס הזה מתעגל לבד. אנחנו לוקחים עכשיו ברגים 2.5, אותו ברגים שעבדנו איתם מקודם, ומחברים את הגביס לדופן של המדף. תשימו לב לא ללחוץ חזק עם היד, לבצע חיבור בהדרגתיות. אתם רואים, אני עושה את החיבור הזה בהדרגתיות. אני שם ברגים ממש קרוב, ולאט לאט גביס מתעגל. אם אני אלחץ חזק עם היד על הגביס, למרות שזה גביס 6, הוא יכול להישבר.
ההתעגלות צריכה להתבצע בהדרגתיות. שם בורג וכל הגבס מחובר. חברים, בסרטון הבא אנחנו נעשה חיבור של פינות, אנחנו נחבר פינה קשתית, נבצע גם עבודת צבע, שפכטל, ונביא את המדף לצורה סופית. אנחנו נעשה את זה בסרטון הבא. הסרטון הזה נגמר, אתם רואים שמדף הזה יכול להחזיק סביבות 15 קילו, זה מדף צף. יכול להיות שיכול להחזיק יותר, אני לא ניסיתי, 15 קילו זה מחזיק בקלות. תודה רבה לכם על הצפייה. אם אהבתם את הסרטון תשימו לייק. אם יש לכם שאלות ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף. אני אשתדל להוציא עוד סרטונים נוספים בהמשך. בנוסף, בתיאור מתחת לוידאו אני אשאיר סרטון שמסביר על הכלים בסיסיים שאתם צריכים לעבודות גבס, על חומרים בסיסיים שמשתמשים בעבודות גבס, וזהו. שוב פעם, תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.